שלום לכולם, במסגרת עם סגולה, אגיש לפניכם היום סגולה ייחודית לזמר, לפייטן או לחזן. דבר יפה ביותר. שיהיה לו קול נעים וגם שיהיה לו סייעתא דשמיא, הכוונה שיהיה לו הצלחה בזמר שלו, בפייטנות שלו, בחזנות שלו. מה כדאי? יש שני מזמורי תהילים מיוחדים שמביא רב איגאון, שהם מיוחדים לעניין של ההצלחה בזמרה. שני המזמורים האלו הם ביום השבת, מזמור הראשון קוף קף ג' והמזמור השני קוף קף ד', הייתי ממליץ לכל פייטן או חזן ישר לרשום את זה, זה הצלחה גדולה, קוף קף ג' קוף קף ד', לאחר מכן יגיד את הלשון הזו: יהי רצון מלפניך שתיתן לי כל נעימה, לבל איחר גרוני, כן יהי רצון. בשני המזמורים הללו ובבקשה הזאת יזכה לכל ערב. עכשיו, כדי שיהיה לו הצלחה בזמרה שלו, בחזנות שלו, בזמר שלו, יאמר בסוף סעודה שלישית, לפני ברכת המזון, את מזמור כף ג', המזמור הזה יש בו 57 תיבות, 227 אותיות כמניין ברכה, זה הברכה שלו. לפני ברכת המזון יגיד מזמור כף ג', מזמור לדוד, השם רואי לא יחסר, יחסור את זה שלוש פעמים, ואז יבקש שוב גם את הפגשה הזאת, יהי רצון מלפניך שתיתן לי כל נעימה, לבל איחר גרוני, כן יהי רצון, ויצליח, בשורות טובות לכולם.